שלום לכם, אנחנו מכינים כאן כוס אמת. הוא מאוד מאוד בריא לגוף, כן? אנחנו שטפנו אותו כאן, שמים אותו בצד בקערה. מבחינת הכמות תחליטו אתם, אתם רוצים כוס אחת, שתיים, תלוי בכמות האנשים שאוכלים. ואחרי זה אנחנו טיגנו בצל כאן, בצל, שום, גם באדומה וצהובה, הרבבנו את הכל ביחד, יש פה ריח נעים, חבל לכם על הזמן, נסגור אותו קצת עד שיתוגן כמו שצריך, ונחכה מעט ונערבב הכל מן הסתם ביחד, נכון? אוקיי, בסדר. בוא נראה רק, הוא רך בשטיפה. מתי אנחנו מכניסים אותו? שהגמבות יתרקחו. אנחנו מחכים שהגמבות יתרקחו, ורק לאחר מכן אנחנו נכניס אותם פנימה. בינתיים לערבב מדי פעם, כן, כדי גם לתגן אותם וגם להוציא את המיצים שנמצאים בתוך הגמבו ולרקח אותה כמה שאפשר. אני חושב שהגיע הזמן להכניס אותם, לא? כן. יאללה, בבקשה, הגיע זמן האמת. אנחנו נשפוך פנימה את כל הקוסמת בצורה הזאת. מעולה, איזה צבעים יפים. אוקיי, להרבב, להרבב. עוד יש לנו מפוסה ולהפך. אם הייתה לי אפשרות להעביר לכם את הריחות אליכם הייתי עושה. יש פה ריח נהדר של הגמבה והשום ביחד והבצל. ריחות זה עובר פנימה לתוך, מתשחק בתוך הקוסלה. ונקבל ארומה ממש נעימה. גם פה אנחנו מערבבים ויוצרים ונותן לו קצת מכת חום בתוך הסיר, ותכינו מבעוד מועד מים רותחים בכוס. אם יש לכם טעמי בר וכולי עוד יותר טוב. אז כמות המים שאנחנו שמים זה תלוי כמות הקוסמת. אם שמנו כוס אחד של, אם שמנו שתי כוס אחד של קוסמת, אז שמים שתי כוסות של מים, וכן הלאה. אם שמנו שתיים, ארבע כוסות מים, אבל שוב פעם אני חוזר שיהיה מים חמים, בסדר? כדי להתאים את הטמפרטורה בתוך הסיר ולערבב. ואני מבטיח לכם שאחרי שזה יצא אתם לא תרפו מהאכילה של הדבר הזה. Okay. אנחנו במקרה שלנו כאן בסיר יש לנו שתי כוסות קוסמת, ולכן ממשיכים להוסיף כארבע כוסות מים חמים. שמנו כבר שלוש ועוד אחד בדרך. אתם רואים את הצבעים היפים האלה? גם אתם יכולים לקבל את זה בבית. עכשיו מבחינת גודל החיתוך של הגמבו תחליטו אתם, אבל אני חושב שככל שחותכים אותם קטן יותר, גם מבחינת טקסטורה וגם מבחינת אכילה יותר טוב. כמובן לשים מלח לפי הטעם. אני חושב שלכמות כזו של שתי כוסות של קוסמת מספיק כפית כף מלח, פלפל שחור. שמנו פלפל שחור כדי להוסיף קצת טעם, וזהו, הרבבנו וסוגרים.
סוגרים אותו עד שיתבשל כמו שצריך. במשך 20 דקות בערך. ולאחר מכן, כמובן, מוצאים לצלחת ובתיאבון, חברים. אחרי שהוא יתבשל 20 דקות, בואו נראה מה יצא ממנו. מדהים. כן, ככה הוא נראה. ומה שנותר זה להשאיר אותו סגור עד שיתבשל לכמה דקות בערך, מה? רבע שעה. במשך, במשך רבע שעה יישאר סגור שיתבשל דרך העדים בפנים. זה יהיה עסיסי, חבל לכם על הזמן. זהו, אז זה שיהיה לכם בהצלחה. מקווה שקיבלתם, ראיתם, נהנתם. ובהצלחה, בתיאבון.